מה המצב, בני אנוש? רציתי רק להגיד לכם שיהיה לכם שבוע טוב. עכשיו שבוע של פורים, אה? ושיהיה לכם שבוע טוב, אמרתי? שיהיה לכם שבוע טוב. ברגוע, מה שנקרא. בפלואו, מה שנקרא. בזרימה, מה שנקרא. זהו. מה המצב חוץ מזה? הכל בסדר. מזמן לא עשיתי לייב. חי, מה שנקרא. אורייט. אתם מכירים את ג'מירוקוואי? אחלה מוזיקאי, עושה דברים מעניינים. בכלל פאנק, זו מוזיקה מגניבה. עושה גם פאנק. אוהב את הווייב שלו, של ג'מירוקוואי. יודעים, ג'מירוקוואי מתחיל בג'יי, כמו ג'ומבר. אז אני אומר, או יא. כגדילה, שתות החוצ'אץ'. יש לי שערות לבנות פה כבר. מה זה אומר? מה זה אומר בני אנוש ובנות אנוש? מה נסגר? זה לא שאני יודע רק את שתי המילים מה נסגר, פשוט מה נסגר זה כזה עברה מוזיקלית כמו טה-טה-טה-טה. מה נסגר? גר, גר. איפה אתה גר? גר, גר, גר. איזה יום? אחר, חר, חר, חר. או יא. מה נסגר? או יא. מה נסגר? או יא. דיבור של מוזיקאי, מוזיקנט, כמו שאחד אומר, שקוראים לו סרול. אתם מכירים את סרול? סרול, אני רוצה שהוא יופיע איתי באיזה שיר. הוא ינגן על הגיטרה. סרול מנגן דברים בצורה מאוד מעניינת. אבל מה שרציתי להגיד לכם זה שיהיה לכם שבוע טוב, מלא בפלואו. מלא בפלואו. מלא בזרימה. שיהיה לכם גלים עדינים כאלה. אוי. אוי. איזה דיבור של מוזיקאי. רק צלילים ועברות. אוי. אוי. כל טוב. אוי.